ככה, יש לי את הדוח קטן של תקציב חודשי לשנת 2020. התקציב החודשי שלי הוא 2,000 שקל בחודש. בסדר? 2,000 שקל בחודש. בחודש ינואר בזבזתי 2,001, חרגתי? כן. חרגתי. בחודש פברואר 2,200, חרגתי? מרץ נעשה 1,800. חרגתי? לא חרגתי. זאת אומרת, יש לי חרגתי, חרגתי, לא חרגתי, לא חרגתי. אני מדברת על פונקציית איף. איך אני מתחילה? שווה. שווה למה? איזו פונקציה? איף. פתח סוגריים. על מה אני שואלת? האם? B4. מה איתו? גדול ממה? מ-2000. אני רוצה לדעת אם חרגתי כן או לא. גדול או קטן, ממה? מ-2000. תכף, בסדר? פסיק. אם חרגתי, אז מה? חרגתי. נכון? זה אם התנאי מתקיים. Value if true. אחרת, אם זה לא מתקיים, מה? לא חרגתי. אוי, סליחה. לא חרגתי, בעברית. סגור גרשיים, סגור סוגריים. מה קרה לי? מה אני עושה עכשיו? כותבת את הפונקציה עוד 4 פעמים? לא. מהפינה ו... רגע, מהפינה ו... אם אני משנה פה ל... אם אני משנה פה ל... ברור? כי הוא לוקח את המיקום. 2,000, אז גם לא חרגתי. לא חרגתי, רק מה שגדול. אם אני אקליד כאן 2,000, אז לא חרגתי. אם אני אקליד פה 2,000, נקודה, 1, בסדר? זה ברור? אבל הוא מרגל את זה. כן.